הלוגוס והשימוש בו הם כוחות המספיקים לעצמם ולפעולותיהם. הם מתחילים בראשיתם שלהם וצועדים אל הסוף שנקבע להם. אנו מכנים פעולות כאלה ישרות, בשל הישירות של מסלולן. זה משפט שלטעמי הוא המפתח לשקט נפשי בעולם שמנסה כל הזמן להסיח את דעתנו. מרקוס אומר פה, הלוגוס והשימוש בו הם כוחות המספיקים לעצמם. מה זה אומר בעצם? הלוגוס הוא התבונה שלנו. ומה שהוא אומר זה דבר פשוט. אם יש לכם היגיון בריא ויושרה, אז יש לכם את כל מה שאתם צריכים כדי לפעול. אתם לא צריכים אישורים בחוץ. אתם לא צריכים שכל הנסיבות יהיו מושלמות. ואתם בטח לא צריכים קיצורי דרך. הוא קורא לפעולות האלה פעולות ישרות. למה? כי הן הולכות בקו ישר מההתחלה ועד לסוף המיועד שלהן. בלי זיגזוגים, בלי לנסות לרצות אחרים, ובלי לפחד ממה שיגידו אחרים. בואו נחבר את זה בתכלס להיום. אנחנו חיים בעידן של האקים וקיצורי דרך. אנשים כל הזמן מחפשים איך להשיג את התוצאה, בלי לעבוד קשה ובלי לעבור בדרך. אבל הסטואיקנים מזכירים לנו שהדרך היא העניין. כשאתם ניגשים למשימה, בין אם זה פרויקט בעבודה, קשר אישי או אפילו אימון שאתם עושים, תשאלו את עצמכם, האם אני פועל מתוך התבונה שלי או שאני מחפש אישור חיצוני? ברגע שאתם פועלים מתוך הלוגו שלכם, מתוך התבונה שלכם, מתוך הערכים שלכם, אתם הופכים לכוח שמספיק לעצמו. אתם כבר לא תלויים בתוצאה, כי הפעולה הישרה עצמה היא הניצחון. אל תחפשו דרכים של זיגזג, תהיו ישרים, תהיו מוקדים, ותסמכו על המצפן הפנימי שלכם. הוא כבר יודע את הדרך הנכונה ואת הדרך שאתם צריכים ללכת בה בשביל להגיע לסוף התוצאה. שיהיה לכם חברים, תצליחו, אוהב אתכם.